אתה רוצה שלום או אתה רוצה מלחמה? אתה לא יכול גם לרצות מלחמה וגם בלבל לי את המוח על שלום. עכשיו בוא נדבר על רצועת עזה. אנחנו לא נמצאים שם מ-1995. מ-1995 אנחנו לא נמצאים שם. עוד לפני גוש קטיף, עוד הרבה הם לפני. הם קיבלו שלטון על רצועת עזה. תמורת, תנאי אחד קטן. כזה. להתאפק 3-4 שנים לא להרוג יהודים. לא יכלו להתאפק 3 שבועות. 3 שבועות. מ-1995 ועד היום הם שולטים אזרחית, ומ-2007 חמאס בעצמו גם שולט צבאית ברצועת עזה. אתה יודע מה הסינגפורים וההונג קונגים עשו ב-30 שנה? ברצועת שטח דומה? גן עדן. גן עדן. הרי רצועת עזה נמצאת ליד אחד משני מעברי הסחר הכי חשובים בעולם. היא נמצאת ליד מדינת הייטק, 2 דקות מאירופה. לרשות הפלסטינים עומדת רשת של קהילות פלסטיניות בעשרות מדינות בעולם, שזה מהווה על פי המחקר מכפיל סחר אדיר. הם אוכלוסייה מאוד משכילה, אחת אולי הכי משכילה בעולם המערבי. בעולם הערבי. העזתים הם משכילים? הפלסטינים בכלל, וגם על עזתים, כן. מה הם עשו עם כל זה? עם 30 שנה של שלטון עצמי, מה הם עשו עם זה? לטבוח 1,400 יהודים? זה מה שהם עשו. עכשיו אל תטעה, אומרים חמאס כאילו זה איזה 300 אנשים, זה חצי רצועת עזה. רק לוחמים יש להם 30 אלף. עוד עשרות אלפים עובדים במערכי השלטון האזרחי שלהם. עשרות אלפים. ומאות אלפים עובדים בצורה ישירה או עקיפה בכוח העבודה שהם מפעילים שם. כך שאין משפחה, אולי אחת יש, נו. אבל אין הרבה משפחות ברצועת עזה שלפחות בן אחד שלהם לא משרת בחמאס. כך שזה באמת אי אפשר לעשות הבחנה, אי אפשר לעשות הבחנה בין העם הפלסטיני בעזה לבין חמאס. אותו דבר אגב ביהודה ושומרון. אם הכידונים סו קולד שלנו לא יהיו שם, חמאס משתלט על יהודה ושומרון תוך שבועיים. 15 שנה אין בחירות. כי יודעים היו שזה... בחירות. היו בחירות, הם ניצחו. היו בחירות והם ניצחו. היו בחירות והם ניצחו. אז עכשיו, עם כל הכבוד לגדעון לוי, זו דמוקרטיה. בבקשה, הם ניצחו. אתה רוצה שחמאס ישלוט גם ביהודה ושומרון, שהוא 200 מטר מכפר סבא? ואז לא יהיו לנו 1,400 הרוגים. יכולים להיות לנו גם 14,000. זה מה שאתה רוצה? אז סליחה, עם כל הכבוד, אני מכבד את דעותיך, אבל לך לבלבל את המוח למישהו אחר. אנחנו במזרח התיכון, ובמזרח התיכון חיים על חרבך. וכאשר אנחנו נראה דמוקרטיה וחיים בשלום בין הערבים לערבים, אז דבר איתי. אז דבר איתי. אבל שוב פעם, איך אנחנו, אני בכוונה מושך את זה, וזה הקטע האחרון שלי על זה. איך אנחנו מתמודדים עם זה שיש לנו פה אויב שהוא בא עם אידיאולוגיה? אני אומר אפילו ברמה המתמטית. הוא אומר, אתה לא אמור להיות פה. באמנה שלו, אני קראתי את אמנת חמאס והגדודים. אנחנו לא אמורים להיות פה. אנחנו ליברלים אומרים, בוא אנחנו נחיה איתך. מתמטית זה לא עובד. יש לי אמונה מאוד בסיסית. מאוד בסיסית. ופשוטה. כן. כדור בראש. כדור בראש. אין מה לעשות. אתה במזרח התיכון. קם להרגך, שקם להורגו. במקום.